המדריך של קימאיה להכנת זר לשבועות לגמרי בעצמכם. אני בוחרת פרחים ומפצלת אותם לענפים קטנים. משתמשים בשני חוטי ברזל, מצמידים אותם אך מרחיקים מעט לפי הגודל הרצוי. כדי לחבר אותם אני משתמשת בפלורל טייפ, אפשר למצוא כזה באתר שלנו. כשמותחים הוא הופך לדביק, מתחילים ללפף מהאמצע כשאני מקפידה לשמור על הטייפ מתוח. בסוף יוצרים לולאה, ואותו דבר גם בצד השני. עכשיו מתחילים עם הפרחים, לוקחים כל ענף בנפרד ומחברים באמצעות פלורל טייפ, 2 ליפופים לכל פרח. גם כאן חשוב להקפיד למתוח את הטייפ כל הזמן. לפני שמחברים נחשוף את הענף של הפרח ונדביק את הטייפ רק על הענף. כדאי לבחור מראש איך לסדר את הפרחים ולשמור על הרצף עד הסוף. ככה נקבל זר צבעוני ואסתטי. ממשיכים באותו הסדר ומדי פעם חותכים את הענפים כדי שהענפים לא יצטברו והזר לא יצא עבה מדי. נחבר ענפים עד המקום הרצוי, קרוב ללולאה השנייה, ונכסה את קצוות הענפים שנשארו עם פלורל טייפ. בעזרת הידיים מעגלים בעדינות את הזר כדי שיתאים לצורה של הראש. בוחרים סרט יפה שיש לנו בבית, משחילים בין הלולאות וקושרים. והנה קיבלנו זר יפה לשבועות, מפרחים מיובשים שישאר איתנו גם לשבועות הבא.